שום דבר, אל תיגע בכלום. אה, זה שום דבר, זה כלום. זה, אתה יכול לסגור, אם אתה רוצה, אתה יכול לסגור את זה גם. זה הרגשה טובה, זה לא עושה כלום, כי זה פלסטיק, זה לא קרבינות מברזל. זה רק בשביל התחושה הטובה. אתה מחזיק פה חזק? תן לי רגע את הידיים שלך. פתח, תגיד, אני ציפור. תגיד, אני ציפור! ציפור, ציפור. איזה כיף, אה? שים את זה על הברך שלך, על הברך. אתה מחזיק, אני יכול לעזור? כן, כן.